זו עמליה. עמליה רוצה להשפיע ולעשות טוב. כי אכפת לה. אז היא דואגת להתעדכן במה שקורה סביבה. הצעת חוק ממשלתית חדשה תציע שינוי. כשהיא חושבת שמשהו לא נכון, היא מחפשת איך לשנות אותו. עמליה, עכשיו זה ממש קל. לא שמעת על אפליקציית איזיגוב? איזיגוב מאפשרת לכל אחד להעיר על כל חקיקה שהממשלה מתכוונת להעביר ישירות מהטלפון הנייד. ועכשיו נעבור להערות הציבור לחוק. ומה דעתכם? הצעת החוק הממשלתית שונתה בעקבות הערות הציבור. גם עמליה כבר יודעת. איזיגוב, פשוט להשפיע.